מאמי, 13/10/2013, ויש לך יום הולדת היום. וכמו שאתה מכיר אותי, אתה יודע שאני לא יכולה להעריך את היום הולדת הזאת ולתת לך איזושהי מתנה בינתיים. אז מקווה שתהנה ותתרגש, ואני אוהבת אותך מאוד, עד 120. רועי היקר, איפה אתה? אני מאחלת לך ליום הולדתך ברכות, שמחה, טוב שיהיה לך בחיים, תהנה מכל רגע, תעשה באושר לחברה, להורים, ובעזרת השם נשמח בשמחתך. מזל טוב מותק, תהנה, תעשה חיים, אל תעשה חשבון. הלו, רועי, אני אוהבת אותך מאוד, מזל טוב עד 120, תהיה בריא, בריאות הנפש ובריאות הגוף, שתיתן לך אלוהים. אתה ומיטל החברה שלך, אנחנו מתגעגעים אליך מאוד מאוד, ותבוא במהרה בימינו אמן, שנזכה לחופה שלך איתך ומיטל. שלום אמא ואבא, תדברו. שלום, קודם כל אני מאחל לרועי מזל טוב עד 120, ואני מחכה לזה שאתה תחזור כבר במהרה ותתחתן עם החברה שלך, החמודה הזו, כי רק היא מתאימה לך. ואת אמא? רועי, תעשה חיים, כיף לך, תבוא, מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, יש לך חברה מקסימה, שיהיה לכם הרבה אושר, שיהיה לכם באמת חיים טובים ומאושרים. תהיה רגוע. ועוד משהו, תביא לי איזה תאילנדית משם ככה, חמודה. מזל טוב רועי, כי אוהב אותך אחי. רועי קוש, מלא מזל טוב, אני מאחלת לך את כל האושר שבעולם. תהיה חכם בתאילנד, תהנה הכי הרבה בעולם, אוהבים אותך המון המון, כל משפחת בן דהן ואני במיוחד. ויאללה, תחזור לנו במהרה, והכי חשוב שתתחתן עם בחירת לבך, שזו מיטל כמובן, ויהיה לכם חיים מאושרים וטובים. רועי. מזל טוב רועי, מזל טוב, אוהבים אותך. מזל 120, תעשה חיים, תחזור בשלום מבנקוק, מתאילנד, עד 120. אל תשכח מי הקבוצה הכי טובה בארץ. יאללה ביתר. המון מזל טוב, אוהב אותך. רועי, מזל טוב, עד 120, סבתא מרים אוהבת אותך, שיהיה לך בהצלחה ובמזל, ויהיה לך הכל טוב בחיים, שנה הבאה בעזרת השם תהיה נשוי עם חברה שלך, ויהיה לך הכל טוב ותיזהר על עצמך, תחזור בשלום, כפרה אוהבת אותך, מרים. סבתא. המדהים, המאמן, המתוק, המקסים, הביאטר שלי לנצח נצחים. מאחלת לך מזל טוב, אושר, בריאות, יושר, כושר, חתונה עם מיטל השנה, בעזרת השם. אוהבת אותך, אתה הלב שלי, הדם שלי, האהבה שלי, שלך לנצח נצחים. ליזי, טליה ושירה שמצלמות אותי. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב. שלום לך רועי קפיץ. אם אנחנו מדברים בצורה הזו, זאת אומרת שאתה עכשיו עושה חיים טובים מאוד בתאילנד. אז שתמשיך ליהנות ולבלות במקום הקסום הזה. אני שולח לך ברכות מכאן. אני מאחל לך שתהיה לך שנה מדהימה ומקסימה. שנה שתגשים בה את כל משאלות לבך. ושתדע שיש פה מישהי מאוד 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 מיוחדת, שמחכה לך בכל יום שתחזור בריא ושלם. אז מזל טוב, אחי. ביי. רועי, מזל טוב, עד 120, שיהיה לך המון הצלחה בחיים, שיהיה לך כל טוב, עם כל מי שאתה שואף להיות איתם בחיים, שיהיה לך הצלחה וכל טוב בחיים. לך לשלום, תחזור בשלום. יום הולדת, יום הולדת, לרועי זרללה. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לרועי זרללה. תביא לו נשיקה. איפה? ככה במצלמה, תראה לו, הוא יראה אותך. תגיד לו מזל טוב, תגיד לרועי מזל טוב. הוא יראה אותך, תגיד לו מזל טוב, תעשה לו שלום. תגיד לו אוהבים אותך. איפה הוא? תגיד לו אוהבים אותך. איפה הוא? הוא בחוץ, בתאילנד. תגיד לו אוהבים אותך. הוא תתקשר אליו. תביא לו נשיקה, הוא יראה אותך, תביא לו נשיקה. תתקשר אליו. תביא לו נשיקה. רועיקי, המון מזל טוב שיהיה לך, מאחלת לך הרבה אושר, הצלחה ובריאות. תעשה חיים בתאילנד כמו שרק אתה יודע, נשיקות. רגע. לא, אבל תסתכלי לפה. תסתכלי על ביתל אבל. מזל. טוב. רועי. נשיקה. כפיים.
כפיים לרועי, היום. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לרוע. היום יום הולדת היום, היום לרוע. תגידי, אין, בלי עוגן אחת אין. איפה? איפה את? תגידו ביי ביי רועי, תגידו ביי ביי. ביי ביי רועי. מזל טוב, עד 120, המון בריאות, הצלחה, עושר, כושר. תשמור עלינו שם בתאילנד, אוהבים אותך. וגם בובית וגם לולי. לולי, תגידי לרועי מזל טוב. מזל טוב. עד 120. עד 120. אוהבים אותך. שתתחתן עוד השנה בעזרת השם. אמן, אמן, כן יהי רצון. ובובית מוסרת לחדש, חם. ולרועי נשיקה. אני מברכת את רועי. אני מברכת גם את רועי. אז תגיד לו ברכה, תגיד לו... ברכה. תגיד לו מזל. מזל טוב. אוהב אותך. תקנה עם מתנות. תשאיר לו את זה. היום... תספר טלטלי. רועי. אני לבד. תספר טלטלי. רועי, עכשיו אני... רועי, מזל טוב, אנחנו ממש מתרגשים לעשות את הברכה הזאת, נכון? תסתכלי עליי, תסתכלי למצלמה. תספר טלטלי. אנחנו מקווים שאתה נהנה בתאילנד ושאתה עושה חיים, ואנחנו ממש מתגעגעים אליך. תגיד לו שאנחנו מתגעגעים. רועי, מזל טוב. אנחנו בממשלתי, אתה בפוקט. תעשה חיים, למה לא? שכל החיים תעשה חיים מה זה שכל החיים תעשה חיים? אבל בקליפ אתה אומר... לא משנה, לא משנה להגיד לו טוב. אני מאחל לך מה שאני מאחל לי. תהיה בריא, תצליח, פרנסה טובה, יש לך כבר בחורה טובה. שמור על עצמך. אוהבים אותך. עכשיו נשיר. ועל אמא ואבא. עכשיו נשיר. היום יום... אתה מכיר את השיר טרוטורה? אני לא מכיר את השיר טרוטורה. תגיד לו יאללה פה, יאללה. תגיד לו יאללה פה. עכשיו בוא נצעק 3-4 מזל טוב לרועי. 3-4 ו... רועי, מזל טוב עד 120 שיהיה לך, תהנה בתאילנד ותחזור בשלום. אוהבים אותך, יאללה ביי. מזל טוב רועי עד 120, אושר ואושר, ושנה הבאה בעזרת השם בבית שלך עם האישה שלך. רועי, מזל טוב מותק עד 120. אומנם אני לא יודע מתי התאריך היום הולדת שלך, אבל אני אומר לך מזל טוב. תעשה חיים בתאילנד, תשתה 4 בירה מכה, ואתה וזגורי בטח עושים חיים, אבל לא לקחת אותי. געגועים חמוד. חסכתי הרבה כסף שאתה לא פה, אני מקווה שאני אהפוך פה להיות הרבה כסף. פחות בירות, פחות קוקה קולה, פחות סטייקים, פחות דלק. מה עוד? פחות הרבה דברים, נו, שכחתי. הרבה מאוד דברים. לחמניות, מה פחות? לסגון 5 דורקים 4.5. סנדוויץ' טוניזאי. איך? טוניזאי. סנדוויץ' טוניזאי. מנה חומוס מאבו מישל. איפה אתה? כל 5 דקות טלפון. אני רעב. ושתחזור בשלום. תקנה לי הרבה מתנות. נעליים.
נעליים, ג'קט, ולעמית נעליים וג'ינס. לאמא עודה, מספיק לה. יאב, הרבה צעצועים. מיכל, תקנה לה גיל אחד, לא 2. היא לא הולכת עם 2. ולמיטל מגיע הרבה מתנות, תקנה לה 2.5 עגילים. ורועי, אתה חסר המון, שמור על עצמך, תחזור בשלום, אמן, בעזרת השם. עד 120. אנחנו מתגעגעים אליך. אקשן. ממי, מה אני אגיד לך? אתה יודע שאני מאוד רגישה, וכשאני מברכת אז בפרט אני מרגישה את זה פשוט. ואני אוהבת אותך, אתה יודע את זה. ואתה חסר, אתה מאוד מאוד חסר. אני מאחלת לך את הטוב שבעולם. הכל שיהיה לך רק טוב, הכל. שתחזור במהרה, שמור על עצמך. שמור על מיטליתי, מאמי. מיטליתי מדהימה. אני אוהבת אותה מאוד. גם אני. והיא משלימה פה, היא משלימה אותך כאן פשוט. מזל טוב, רועי. תצליח בכל. אוהבת אותך. ביי, נשיקות. אז אני מקווה ששימחתי אותך ושריגשתי אותך. ואתה יודע שאני אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך כל מה שאני מאחלת לעצמי. שתהיה מאושר, מאמי שלי, שנהיה מאושרים ביחד ונחוג את כל ימי ההולדת שלנו ביחד בעזרת השם. שתצליח, שתשאף, שתגיע לכל מקום ואליו תרצה להגיע. וזהו, אין יותר מדי מה לאחל. אני מתגעגעת אליך מאוד. נשיקות.